מורי ישראל יוצאים בשנים האחרונות לפנסיה עם אופק חדש לפניהם. אופק חדש היא לא רק מטאפורה או ספין שנועד לרומם את רוחם של הגמלאים, זהו גם שמו של אחד הפרויקטים המרכזיים של מערכת החינוך בשנים האחרונות. הסכם שנחתם עוד בתקופתה של יולי תמיר, לא הייתה שותפה גם הסתדרות המורים, ואמר פחות או יותר: תיתנו יותר, תקבלו יותר, תנו עוד שעות לימוד מזמנכם הפנוי וקבלו עוד שכר, עד 20% יותר. לא רק תוספת שכר תקבלו, אפילו תוספות פנסיה, דיל שנראה טוב, עליו כולם חתמו בשמחה. כל כך מוצלחת הייתה התוכנית עד שהסתדרות המורים העלתה קמפיין של תשבחות עצמיות. אפשר לומר שאופק חדש הוא ממש נתן חיוך על הפנים. הבאנו לשינוי פני מערכת החינוך במדינת ישראל לאחר 62 שנות קיום מדינה. אלא מה? מישהו באוצר, במשרד החינוך או בהסתדרות המורים שכח לטפל בפרט קטן החשוב בתוכנית, בפנסיה של מורי אופק חדש. עבדתי 4 שנים באופק חדש וקיבלתי תלוש הגמלה הראשון שלי, ואני רואה 50 שקלים. מורים שפרשו עם תואר ראשון מקבלים את אותם 50 שקלים. תואר שני 50 שקלים. מורים שהם רק מורים בכירים, 50 שקלים. כל הפנסיה שלך עלתה 4 שנים זה 50 שקל בחודש? כן, זה תוספת לעולם הישן. הנה ראו מה היה כתוב בחוברת הרשמית שקיבלו מורי ישראל. מורים שהצטרפו לרפורמת אופק חדש ייהנו משדרוג משמעותי של זכויות הפנסיה. ככל שמורה יועסק במסגרת הסכם זה שנים רבות יותר עד פרישתו לגמלאות, כן יגדל גובה הפנסיה שלו. מה זה דמי חנוכה? מה זה דמי כיס? מה זה סיפור הזה של 50 שקל? זה מה יש. מפרש לבן באופק. הרבה תקוות עלו מורי אופק חדש הוותיקים בתלוש הפנסיה, הרי הבטיחו להם שגם השכר וגם הפנסיה ישתפרו, והנה מגיע התלוש וזהו רק 50 שקלים על 4 שנות עבודה בתוכנית החדשה. 50 שקלים. את יוצאת לגמלאות, רואה את התלוש של הפנסיה, ומה את גלה שם? וכל חודש אני רואה את השורה הנחמדה על חשבון אופק חדש, 50 שקלים. על 29 שנים את מקבלת 6,000 שקל פלוס מינוס. על שנתיים את מקבלת 50. כן. משהו פה לא פרופורציוני להחריד. מה הם אומרים? מה הם אומרים להגנתם? שאת באה ושואלת אותם. עדיין לא עשינו את החישוב. יש עולם ישן, כן. יש עולם חדש. 4 שנים מול 30, הם לא יודעים לחבר את זה. הם לא יודעים לחשב את הנוסחה. עם 50 שקלים פנסיה על 2, 3 או 4 שנות עבודה, מורי אופק חדש הולכים לחפש את פקידי האוצר הישן. לגבי אופק חדש, אני כבר... אנחנו מנסים להבין, פקידת הגמלאות של האוצר מגמגמת הסבר. קראתי בבלוגים בעיית חישוב, יכול להיות שזו הסיבה? כן, היה עם זה קצת... לא ברור, למה לא משלמים את הפנסיה למורים? בעיה, כן, כי המערכת יודעת לחשב בצורה מסוימת, כשעשינו היא הפילה דברים מסוימים. המערכת הפילה? מה זאת אומרת הפילה? למה שלא תשלמו מה שמגיע? יש לה מערכת בגים, יש לה בעיה לאט לאט מתברר שיש בעיית מחשבים. אני אמרתי לאיש מחשוב מה אני רוצה. זה לקח לנו 2 בעיית מחשבים עליה לא מתגברים כבר 2. זה לא רק תוכנה, זה גם חישוב יותר. עד שישבו להגיע לחישוב, גם כל אלה שפרשו ב-2008 עדיין לא מקבלים. נוסחת חישוב פשוטה שמומחי האוצר פשוט לא מצליחים לפצח. האמת היא גאונים. עושות מהתשובות של משרד האוצר פונות המורות ליועצת פנסיה פרטית. הרי לא יכול להיות שהנוסחה המתמטית לחישוב מה שמגיע להן כל כך מסובכת שצריך 4 שנים כדי לפצח בעיית מחשבים פשוטה. שלום, בואי תיכנסי. עירית זהבי מורה בעברה ומומחית פנסיה בהווה מרימה את הכפפה. אנחנו רוצים לבדוק אם הפנסיה שאת מקבלת היא נכונה, נכון? במשרד הזה כבר עברו מאות מורים של אופק חדש. היה לך 60% פנסיה, נכון? אבל לזה צריך להוסיף 4% לפי האופק. כמעט לכולם מוצאת יועצת הפנסיה זהבי הבדלים דרמטיים בין מה שמגיע למה שמשולם. חסר לך בחודש 190 ש"ח. מה את אומרת? הפער הוא 240 שקלים, 50 מתוך זה את מקבלת, 190 את לא מקבלת. זה הרבה כסף. נכון. הם אומרים שהם לא יודעים לחשב את הנוסחה. נכון. מה זה לא יודעים לחשב את הנוסחה? זו בדיוק השאלה, אם אני יודעת לחשב, למה הם לא יודעים? האוצר, גדולי הכלכלנים לא יודעים לחשב את הנוסחה הלא נורא מסובכת הזאת? זה ממש לא מסובך. אולי את יכולה לעלות איתנו וללכת לאוצר ולהסביר להם איך מחשבים את הנוסחה, מה זה העניין הזה? יש אפשרות. יש אפשרות. עולים לאגף הפנסיה בירושלים, רוצים לשאול את פקידי האוצר מה זה הקטע הזה של 50 שקל על החשבון וללמד אותם על הדרך איך לחשב את הנוסחה הגואלת. תלמידים ותלמידות, פקידי אוצר יקרים, עוד אנחנו ממתינים למטה לחדשות מהממונה על הפנסיה, החלטנו לנצל את הזמן לתרגול כמה נוסחאות. עירית בבקשה. מורה עבד 30 שנה, כן. ומגיעים לו לפי 2% לשנה
60% פנסיה. שירית נותנת כדוגמה מורה שעבד 25 שנה במתכונת הישנה והרוויח 10,000 שקל, ו5 שנים לפי אופק חדש בשכר של 13,000 שקל. קרוע עכשיו היה 13,000 שקל, שכר קובע לפנסיה, ברוטו פנסיה, 13. זה שכר לא רע היום. לפי החישוב שלה, על 10,000 שקל ב-25 שנה מגיעות לו בפנסיה, הפנסיה כפול 50%, 5,000 שקל. ועל 13,000 שקל בחמש השנים האחרונות מגיעות לו 1,300 שקל. 1,300. סך הכל 6,300 שקל. יפה. הנה, הגענו לתחשיב הלא מסובך של פנסיית המורה הכוללת. ואת הנוסחה הזאת במשרד האוצר לא מצליחים להבין? כנראה שלא. בסוף יוצא לנו הממונה על הפנסיה אחרי שהרשו לו לתת הסברים ומה אומר לכם, מכה את כולנו בתדהמה. חישוב מאוד מקיף שעשינו לכל ציבור המורים שפרש לפי אופק חדש וגם לשתי הגברות שכאן. התוצאה שיצא לנו היא שרוב רובם של המורים, על פי הנוסחאות שקיימות בהסכם אופק חדש, לכאורה יורדים בפנסיה שלהם. הממונה על הפנסיה אומר דבר מטורף, בואו נשמע שוב. רוב רובם של המורים יורדים בפנסיה שלהם. מה? זוכרים את ההבטחות למורה אופק חדש שהפנסיה תעלה? עכשיו היא שומר שהיא בעצם יורדת? אחדד את אוזניי. אמרת שלפי הבדיקות שלכם, כל המורים שעברו לאופק חדש, מגיע להם פחות פנסיה מכפי שהגיע להם קודם? לא כל המורים, רוב גדול מאוד מהמורים כן. אנחנו לא צפינו את התוצאות האלה. מישהו שפה שלה בניסוח הנוסחאות? זה מה שקרה. אני לא מעוניין להתייחס לשאלה, אנחנו עדיין בודקים את זה גם... זו תוצאה לפי מה שאמרת. אנחנו די עמומים, משהו פה לגמרי השתבש בתוכניות האוצר, משרד החינוך והסתדרות המורים. איך אומרים? הופתענו. הופתענו מאוד. הוכינו בתדהמה. אתם מבינים את זה? התחלנו את הכתבה עם 50 שקל בלבד פנסיה ביד, סיימנו אותה בחשש שהמורים עוד יצטרכו להחזיר הרבה יותר מזה לפקידי האוצר. ועד שהעניין יובהר, האופק הפנסיוני לא נראה מבטיח למורי אופק חדש. כן, אין גבול להפתעות. מה אומרים? הוא אמר, לא ציפינו את התוצאות האלה. כל המדינה הזאת אפשר לטעון שלא ציפו את התוצאה הזאת, אבל... אוקיי. בהסתדרות המורים נמסר בתגובה כי ההסכם מיטיב את גמלתו של עובד ההוראה. משרד האוצר הסכים שכל הגמלאים שפרשו מ-2008 ועד היום יקבלו בהקדם את כספי הפנסיה רטרואקטיבית מיום הפרישה ועד ליום התשלום בפועל. נו, הסכים, אז איפה הכסף? ובאוצר אומרים שהם בוחנים בשיתוף משרד החינוך והסתדרות המורים את שינוי הוראות ההסכם על מנת להקל על אופן החישוב. נו, שיבחנו קצת יותר מהר. ממשרד החינוך נמסר כי הנושא מצוי בדיונים בין משרדי החינוך, האוצר וההסתדרות, הסתדרות המורים לצורך גיבוש מענה לסוגיה. כלומר, זה יכול להימשך עוד איזה 4-5 שנים ככה. לגמרי, 4 גופים, לא נראה, בחירות בפתח. נו, נחכה.